שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה. בן אדם שואל, אני מנסה להיות מאושר ולא מצליח, מה לעשות? כמו כולם, כולם רוצים להיות מאושרים ולא מצליחים. השאלה היא זה מה לעשות. והפעם אני רוצה לדבר על היבט מאוד ספציפי. או יותר נכון, אם נחדד את השאלה, השאלה היא יותר חדה. איך יכול להיות שאני מצד אחד רוצה להיות מאושר, ומצד שני אני לא מצליח להיות מאושר? בן אדם אומר, רגע, אני כל כך רוצה להיות מאושר, אני הולך לסדנאות, הולך לפה, הולך לשם, קורא ספרים, מתאמץ, מנסה, ולא מצליח להיות מאושר. והשאלה הנשאלת היא, אם נחדד אותה, זה כיצד יכול להיות שמצד אחד האדם רוצה להיות מאושר, ובכל זאת הוא מנסה להיות מאושר, ובכל זאת הוא לא מצליח להיות מאושר. והשאלה היא, מה פשר העניין? והתשובה לשאלה היא, חד משמעית, שאינה משתמעת לשתי פנים. הסיבה שאתה לא מאושר, למרות שאתה רוצה להיות מאושר, היא משום שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר. כי אם באמת היית רוצה להיות מאושר, אז היית מאושר. ואני אסביר. אני אתן רק דוגמה אחת קטנה. בן אדם לדוגמה הולך לעבודה. מישהו בעבודה הכעיס אותו. בן אדם עבר ברחוב, מישהו בעבודה הכעיס אותו. האם האדם יכעס? בדרך כלל האדם כועס. בוא לצורך העניין נניח שהאדם לא כעס. עכשיו נשאל, האם האדם מרוצה מכך שהכעיסו אותו בדיוק כמו שהוא מרוצה מכך שלא היו מכעיסים אותו או שהיו נותנים לו איזה מתנה? תשובה, לא. כשמכעיסים אותך, גם אם אתה לא כועס, אתה עדיין לא שמח בדיוק באותו רמה שהיית שמח אם היה קורה לך משהו טוב. דהיינו, אתה תמיד כן כועס. זאת אומרת, אם אתה לא שמח כשמכעיסים אותך בדיוק כמו שאתה שמח כשעושים לך משהו טוב, סימן שאתה כועס. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. הכעיסו אותך, כעסת. או יותר נכון, הכעיסו אותך, לא היית מרוצה באותה רמה של כאילו עשו לך משהו טוב. ועכשיו אנחנו נשאל את השאלה. האם בן אדם צריך לשאול את עצמו את האמת? כאשר מישהו מכעיס אותי ואני כועס, האם הכעס הזה עושה אותי למאושר? תשובה, לא. זאת אומרת, ברור שאם אני כועס זה גורם לי להרגיש טוב, לכן כעסתי. אבל מצד שני, האם אני יכול להגיד שאושר אמיתי זה שכשמישהו מכעיס אותי שאני כועס? תשובה, לא. ועכשיו נשאל, אם הדבר הכי חשוב לך בחיים זה להיות מאושר, אז למה כעסת? זאת אומרת, אם האדם היה ממוקד ומפוקס ומרוכז בכך שהוא רוצה להיות מאושר, שום דבר בעולם לא היה מוזיז אותו מהאושר. שום דבר בעולם לא היה מוזיז אותו מהאושר. הסיבה שהאדם לא מאושר, או שהוא מאושר רק באופן חלקי ולא מאושר בשלמות, היא משום שהוא לא באמת רוצה להיות מאושר בשלמות. בן אדם שהוא גוסס, חולה, עומד למות, האם יש משהו בחיים שיותר חשוב לו מאשר למצוא תרופה למחלה? אין. כל מה שמעניין אותו זה להיות בריא. הוא עוזב את כל העיסוקים שלו, עוזב את העבודה שלו, עוזב את אשתו, עוזב את הילדים, עוזב את הכל. אני כרגע המטרה שלי זה להיות בריא, לחיות, כי אם אני לא אחיה, מה יעזור לי הכל? תמורת החיים, אני מוכן, אני לא, אין שום משמעות למה שתיתנו לי אם אני לא אחיה. ולכן בן אדם מוכן לעזוב את הכל תמורת זה שהוא יחיה. למה? כי זה מאוד חשוב לו. בן אדם שהוא חולה סופני, והוא מחפש עכשיו תרופה למחלה, ופתאום מישהו מציק לו באיזה דבר, הוא בכלל לא שם לב לזה, זה בכלל לא מטריד אותי, אני עכשיו מרוכז בלמצוא את הפתרון. אני לא... עכשיו בוא נחדד יותר מזה. אם יש לך בעיה מאוד רצינית, ותוך כדי שיש לך בעיה רצינית, מישהו מציק לך, ואתה שם לב לזה שהוא הציק לך, זה סימן שהבעיה שלך לא מספיק רצינית. כמו שאומרים, אם הרגל שלך כואבת, ואתה רוצה שהיא לא תכאב, תיתן לעצמך מכה חזקה ביד, ואז הרגל לא תכאב. מה זאת אומרת? אם המכה ביד תהיה מספיק חזקה, זה יעלים את הכאב של הרגל. מה אני בא להגיד? אם כואבת לך הרגל ונותנים לך מכה ביד, ואתה עדיין מרגיש את הכאב שברגל, זה סימן שהמכה ביד לא מספיק חזקה. דהיינו, אם הרצון שלך להיות מאושר היה חזק, אז לא יכול להיות שהיית מרגיש את שאר הצרות שיש בעולם. זאת אומרת, אם לדוגמה משהו מטריד אותך בעולם, חוץ מאשר זה שאתה לא מאושר, זה סימן שאתה לא מספיק רוצה להיות מאושר. כי אם באמת היית רוצה להיות מאושר, וכל כולך היית מרוכז בלהיות מאושר, איך זה יכול להיות שעוד דברים מעניינים אותך בעולם? עכשיו, בן אדם אומר, רגע, אז מה זאת אומרת? אז אני לא אתעסק בשום דבר בעולם חוץ מלהיות מאושר? תשובה,
תעשה מה שבא לך, אבל אל תשקר. כי לא יכול, כי אם באמת היית רוצה להיות מאושר, גם לא היית שואל את השאלה הזאת. זה כמו בן אדם נגיד שעומד למות. ואומרו לו, תקשיב, עכשיו התרופה נמצאת שמה. אז הוא ישאל, אז האם בן אדם כזה ישאל את עצמו, רגע, אז מה, עכשיו אני לא יכול ללכת למקום אחר? אין שאלה. כי אם אתה באמת מבין, אם אתה באמת רוצה למצוא את התרופה ואומרים לך, יש שם תרופה, אתה לא יכול להגיד, כן, אבל תקשיב, אבל גם אני עכשיו רוצה לעשות איזה משהו אחר. כי חשוב לך למצוא פתרון לבעיה. עכשיו, מה הדבר הכי חשוב בחיים? החיים. כי אם אין חיים, אז אין לך שום דבר שיכול להיות חשוב. אבל מה יותר חשוב מהחיים? יותר חשוב מהחיים? האושר. כי אם אתה לא מאושר, אז בשביל מה אתה חי? מה זה נתן לך שאתה חי? אתה חי, מה זה נתן? לא נתן כלום. בן אדם צריך להיות מאושר. והמטרה שאני אומר את זה, שהאושר יותר חשוב מהחיים, ושבלי אושר אין שום סיבה לחיות, זה כדי להסביר לאדם שביום שהוא באמת ירצה להיות מאושר, ושהוא יגיד אני בכל מחיר רוצה להיות מאושר, הוא יהיה מאושר. בן אדם שיגיד לעצמו, שום דבר בחיים שלי לא מעניין אותי מלבד להיות מאושר. או שאני מצליח להיות מאושר, או שלא מעניין אותי שום דבר. בן אדם שיגיד את זה, יהיה מאושר. איך יהיה מאושר? זו שאלה אחרת. מה הוא צריך לעשות כדי להיות מאושר? זו שאלה אחרת. אבל הכל תלוי בעד כמה אתה רוצה להיות מאושר. הסיבה שאתה לא מאושר, זה בגלל שהאושר לא מספיק חשוב לך. הוכחה? יש עוד דברים שחשובים לך. אם באמת האושר היה חשוב לך, באמת היה חשוב לך, לא יכול להיות שיהיו עוד דברים שחשובים לך, כי כשזה מספיק חשוב, אז זה גורם לכל שאר הדברים להיעלם. כשבן אדם ממש טוב לו בחיים, כשממש טוב לו בחיים, גם אם מישהו יצבן אותו הוא לא מרגיש. וכשבן אדם ממש רע לו בחיים, אז גם אם הביאו לו משהו טוב, או גם אם יקרה לו איזה משהו רע, הוא כבר לא מרגיש, כי כל כך רע לו מאיזה דבר, שגם אם תיתן לו משהו טוב, גם אם תיתן לו משהו רע, זה כבר לא מעניין אותו, כי הוא בדיכאון שלו, הוא לא שומע שום דבר, הוא לא מרגיש שום דבר, הוא כל כך מרוכז בבעיה שלו, ששום דבר אחר לא מעניין אותו בעולם, לא לטוב ולא לרע. בן אדם שרוצה להיות מאושר, זה תלוי בדבר אחד ויחיד. האם אתה באמת רוצה להיות מאושר? ובאמת, כי אם אתה באמת תרצה להיות מאושר, אתה תהיה מאושר. ואני אגיד יותר מזה, ברגע שבו באמת תרצה להיות מאושר, באותו רגע באמת יהיה מאושר. זה עניין של רגע. אבל הכל תלוי במידת האמת. לא בא לך להיות מאושר? אין בעיה. אבל אל תשקר, אל תגיד אני רוצה להיות מאושר. אתה רוצה להיות מאושר? אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל ברור שאני רוצה להיות מאושר, יפה. אתה רוצה להיות מאושר? מעכשיו הדבר הכי חשוב לך בחיים זה להיות מאושר. מה זאת אומרת הכי חשוב לך בחיים? שהוא יהיה יותר חשוב מכל דבר אחר. כי אם הוא חשוב ויש עוד דברים חשובים, אז זה לא מספיק חשוב לך. בן אדם שרוצה להיות מאושר צריך שיהיה לו רצון אמיתי להיות מאושר. רצון אמיתי פירושו שאני כל כך רוצה להיות מאושר, שאין מקום לשום רצון אחר. כי אם יש לי כוח רצון ו-98% ממנו זה להיות מאושר ו-2% ממנו זה לעוד דבר, אז אתה לא באמת רוצה להיות מאושר. אתה רוצה גם להיות מאושר וגם עוד משהו. אתה רוצה להיות מאושר באמת, אתה רוצה להיות מאושר בשלמות, 100% תרצה להיות מאושר, שכל כך תרצה להיות מאושר עד שלא תרצה שום רצון אחר. וכשבן אדם מגיע למצב שבו הוא באמת רוצה להיות מאושר, אז הוא באמת מאושר. ואיך נדע אם אתה באמת רוצה להיות מאושר או לא? לפי כמה דברים אחרים מעניינים אותך. כי אם עדיין אתה חושב שאם תעשה את זה ואת זה תהיה מאושר, או יותר נכון, אם אתה עדיין מתעסק בשטויות, זה סימן שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר. כי מישהו שהוא באמת רעב, הוא הולך לאכול. ובן אדם שהוא באמת צמא, הוא הולך לשתות. ובן אדם שהוא באמת חולה, הוא הולך לחפש תרופה. הוא לא מבלבל את המוח בכל מיני שטויות בדרך. ונסכם, האדם רוצה להיות מאושר ולא מצליח רק משום שהרצון שלו לא מספיק אמיתי. כי כשהרצון מספיק אמיתי, שהוא מספיק חזק, אז אין שום דבר עומד בפני הרצון, ואז אתה תהיה מאושר באמת. והכל תלוי במידה אמת. אתה באמת רוצה להיות מאושר? תעשה את זה עד הסוף. ושיהיה לכולם המשך יום מאושר באמת. תודה.